אני מתכבד להתחיל את הכנס העולמי למשפט התורה השנתי ה-27. אמנם, כמו בכל כנס, ומטבע הדברים יש לנו ניסיון רב מאוד מאוד, בהתחלה זה נראה דל במושב הראשון, אבל כמו מעמד הר סיני שומעים את הקולות, מתחילים להיכנס, כל עוד לא שומעים את הקולות, לא נכנסים, אבל עוד יש דבר חשוב. הכנס הזה מוקלט ומצולם ומשודר להרבה הרבה אתרים, אז כך שבוודאי ובוודאי שהללו שלא היו צריכים לטרוח להגיע לכאן, הם שומעים ורואים. יושב ראש המושב הוא ידידי היקר, הרב אשר מלמד, מנכ"ל המרכז למשפט התורה, ולשעבר רב מחוז מרכז במשטרת ישראל. הרב מישלוב, ידידי, הודיע לנו היום שהוא איבד את הכל, ולכן הוא רק ישלח את המאמר, אנחנו מאחלים לו רפואה שלמה. מטבע הדברים, עוד מעט יושב ראש המושב יזמין את ידידי היקר, הרב מנשה מלכה, ותיק בכנסים הללו, הוא שותף לכנסים הללו, הוא בעזרת השם לא כבר משמש ראש ישיבת שומרי הקודש ואב בית דין מונות, כן, בעזרת השם נשמע אותו. אז הרב אשר, תפתח את הפתיח ותזמין.